היום נדבר על סרט האקסמן האחרון שנראה בתקופה הקרובה. עוף החול הקודר. יש איזה מפיק בפוקס, לא נגיד את שמו, שרוצה כל הזמן להחיות את הסאגה של הפיניקס, אבל לא יודע איך. סיימו, תגיד, אתה בטוח שאתה שוב רוצה לסיים את הסדרה של אקסמן באותה צורה? כן, עם הפיניקס האפלה. כן, פשוט ראינו את הסיפור הזה לפני 10 שנים. פיניקס אפלה. והתסריט לא מי יודע מה. פיניקס אפלה. למה אתה קוטע? פיניקס אפלה. אני פסח. פיניקס אפלה. אני לא מבין. הפיניקס אפלה. זה קצת חוץ. אפה. מה נסגר? זה היה ברור מהטרילר הראשון, זה הולך להיות חרא סרט, אבל מה אנחנו היהודים אם לא תקווה? אז בחיית דינק, פוקס, למה לחרבן עלינו? בואו נדבר על אקסמן המפלט האחרון. כולם שנו את הסרט הזה, ויש להם אחלה סיבה לכך. I'm the Juggernaut, bitch! אבל לפחות היה היגיון בדמות של הפיניקס. בנו לנו את הדמות של ג'ין במשך 3 סרטים, בנו לנו את משולש האהבה שלה עם סייקלוב ולוגן, ואז כשהיא מתחילה להתשדנן, קצת אכפת לנו מהדמות הזאת, כי אנחנו מכירים אותה, אבל בסרט הזה לא היה לנו שום בני על הדמות שלה. וכולם כל הסרט בוכים, אוי ג'ין שלנו, מה נעשה איתה? אנחנו לא יודעים, תהרגו אותה, מעניין את הטאק! מצד אחד היא קיבלה לכאורה את כוחות הפיניקס שלה בתחילת הסרט באיזו משימה בחלל. מצד שני, בסוף הסרט הקודם, כשהם נלחמו נגד אפוקליפסה, כבר היו לה את הכוחות האלה. זה לא איזה פקט תסריטי קטן שהם קיבלו שלא נשים לב, זה פשוט אולפני פוקס שוב אומרים, זה מה שאנחנו שמים על הציר זמן שלכם, אוקיי? זה. קיבלתם מספיק? עוד, חול, חול. ובלי שטויות, צ'ארלס כל היום בטלפון עם נשיא ארצות הברית, חברים טובים עכשיו, אחוי, אבוי, מגנטו, קיבל אי, לגור בו. לפני סרט אחד הוא פאקינג עשה את זה. לצורך השוואה, בן לאדן הוריד 2 בניינים קטנטנים, וארצות הברית הוציא 450 ביליון דולר בשביל לצוד אותו. וצ'ארלס עוד יישב איתו, משחקים שחמט, מהלך יפה, חבר ותיק. תמצא חבר חדש כפרה. צ'ארלס באמת הוא דמות כל כך גרועה בסרט הזה, הוא חסם לג'ין את הזכרונות שהייתה ילדה קטנה שלא תזכור זה טראומות ילדות שהייתה לה, כי זה הלא ידוע שלהדחיק טראומות זאת הדרך להתמודד. תן לה גם ערק, קוק, רטלין ואירון שתשכח מכל הכאב, וואלה. ככה היא תגדל להיות בן אדם עצמאי, מסודות חזקים שעזרו לה להתמודד עם המכשולים בהמשך הדרך. מיסטיק! שאמורה להיות בכלל רעה ומגניבה, הפכה להיות הילדה המלשנית של הכיתה. זאתי שמזכירה למורה שיש בחן, זאתי גם שמקבלת 90 ובוכה, זאתי שמתבאסת ומלשינה, שסוחים לה קצת את השיער מאחורה באמצע שיעור חשבה, מי שמעין לה 7 מטר שיער, ובגלל הלא מזמינות שאחר כך ללג בעומר. אוח! סייקלופ, שנראה בתכלס ככה, אבל בטעות צילמו את הסצנות שלו עם פילטר של אינסטגרם שגורם לו לראות סטורם, מה הייתי עושה לה? קוויק סילבר, הסרט הוא לא יעשה כלום, למה? כי כולם מצפים לסצנה מגניבה איתו, ומה אנחנו? נלך על האובייס? נעשה להם הפוך. ביסט, כי הטכנולוגיה פשוט עדיין לא מאפשרת להביא דמות קטלנית מעניינת, מגניבה ומשכנעת במושן קאפצ'ר, אז תחפושת של קוספליי, תעשה את העבודה. בואו, אתם יודעים מה גיליתי עכשיו? יש בסרט סצנת רכבת לקראת הסוף, אני לא מספיילר, שזה הדבר שהכי אהבתי בסרט, ואני זוכר שראיתי את זה, אמרתי, בונה, זה מרגיש סרט, זה כאילו סרט אחר. ועכשיו גיליתי שזה בעצם, שזה אשכרה אחרי שהסרט צולם, עשו רישוטינג של הסצנה הזאת, כי הסרט לא היה מספיק טוב, אז אמרו, בואו נוסיף את סצנת הרכבת. כלומר, הסרט היה כל כך גרוע, הוא אפילו היה בלי הסצנה הזאת, שזה הדבר כמעט היחיד שאהבתי בסרט. אז אמרתי, טוב, חייבים לבדוק מי הבמאי של הסרט, במה הוא היה מעורב בעבר, ומסתבר שהוא מפיק. אתם רואים, כאן זה עמוד שלו, סיימון קינברג, מקווה שאני אומר את זה נכון. אתם רואים, כאן יש עמודה של במאי, תסריט, מפיק, אז יש לו הרבה פרויקטים של הפקות מאוד מכובדות, סחטן, אבל תראו מבחינת תסריט. XXX, פח, בר וגברת סמית, פח, מפלט אחרון, פח, ג'אמפר, פח, ארבעת המופלאים, פח. ואז אחרי הכישלון הכואב של אפוקליפסה, אמרו לו, בוא, תכתוב עוד משהו גרוע, הפעם גם תפיק וגם תביים את זה. אני תימני מחדרה בסך הכל, אני קטונתי להבין מה מניע את האולפנים לקחת בן אדם שלא טוב במשהו ולהגיד לו, בוא תעשה לנו עוד מזה. יש כל כך הרבה מוכשרים שם. קחו אותי! עכשיו, יש נקודות אור בסרט, אוקיי? חשוב לי לציין לשבח את השחקנים. השחקנים עשו עבודה מדהימה, ורואים שהם עובדים עם תסריט חרה וסיפור חרה, והם מצליחים להרים את זה, והם בפנים, ושפור ענק. נקודת אור שנייה זה שסוף סוף הסאגה הזאת של אקסמן נגמרה, זה הולך לעבור ל-MCU תחת שרבית הקסמים של פייגי, והוא יעשה עם זה דברים מדהימים. ושלא תחשבו מהביקורת הזאת שאני לא אוהב את אקסמן. ההפך הוא הנכון. אקסמן אני אוהב יותר מכל מרוול מבחינת הסיפור. חולה על אקסמן. אני פשוט רוצה שיתייחסו אליהם בכבוד, ופייגי הוא הבן אדם לעשות את זה. הערות, תגובות, טרוליזם, לא בבית ספרנו, סתם, בתגובות למטה. אם זה פעם ראשונה שאתם מכירים אותי, אז היי. אוהב אתכם אנשים, משתמע.